ברוכים הבאים לסיידרטק וואן אונליין. היום יש לנו את העונג לארח את יואב קוטנר. אהלן, אהלן. הוא שיהיה בתחום המוזיקה. אוקיי. ספר לנו בבקשה את השפעת הטכנולוגיה על המוזיקה מההתחלה עד היום בראשי פרקים. לא מפורט אלא בראשי פרקים. יש המון השפעות של טכנולוגיה. טכנולוגיה על מוזיקה בשני היבטים עיקריים. אחד זה יצירת המוזיקה עצמה. זאת אומרת, ברגע שמישהו המציא גיטר חשמלית, אז זה שינה את הכל. כי פתאום אתה לא צריך, אתה יכול להפיק צלילים עם כלי שאתה מחזיק אותו ביד. או אחרי זה מישהו המציא את המחשב ככלי נגינה. אתה יכול פתאום להפיק בעזרת מחשב, בעזרת מקלדת, או כל מיני דברים כאלה, צלילים מאוד מגוונים, שהם לא אמיתיים, הם לא דבר שהיה קודם אפשרי. ותחום אחר, שהוא כל השנים גם משתנה ומתפתח ומשפיע, זה שיווק המוזיקה. פעם, לפני הרבה שנים, שבח ניגן יצירה, אז רק, אני לא יודע, המלך והאנשים ש... שהיו מקורבים, יכלו לשמוע את המוזיקה. כן. ואז במשך כמה שנים טובות אחרי זה, המציאו את הפטיפון או את ההקלטה בכלל, את האפשרות לתעד את המוזיקה הזאת ולהפיץ אותה. אז הטכנולוגיה הזאת גם שינתה את הכל, כי פתאום כן. אתה לא צריך לפגוש את באך בשביל לשמוע אותו מנגן, או לשמוע יצירה שלו. יש תקדים. התחלת הקלטות היא בתחילת המאה ה-20. כן. והיו כל מיני סוגים של הקלטות, עד שזה הפך להיות משהו שהוא, שגם נשמע טוב. אומרים שאדיסון, הוא היה הראשון שהמציא מין הקלטה שמישהו דיבר באיזה משהו שקדם לטלפון, והוא אמר, Mary had a little lamb, מין שיר כזה, Mary had a little lamb. וזאת פעם ראשונה שהקליטו. זה עוד לא היה מוזיקה, אבל זה היה הקלטה. כן. ולאט לאט זה התפתח, במאה ה-20, זה התפתח לרמות שהקלטה הולכת ומשתפרת, שזה נשמע שאתה שומע כבר הרבה שנים, שאתה שומע הרבה פעמים קומפקט דיסק או תקליט טוב, באיכות, אתה עוצם את העיניים, אתה יכול לחשוב שאתה באמת נמצא בחדר עם הנגן. האיכות של ההקלטה היא מאוד השתפרה והשתנתה עם השנים. ואם נדבר על אמצעי השיווק, אז גם הם מאוד השתנו עם השנים. זה התחיל עם פטיפון מנואלה, כזה שהם ממלאים אותו עם ידית, והוא מסתובב מהירות okay. 78 סיבובים בדקה, ובסך הכל אפשר להכניס 3 דקות בצד, שזה נורא מעט, okay. ואחרי זה המציאו את האריך נגן, שזה כבר משהו יותר גדול, 33 ושליש סיבובים בדקה, ושם כבר אפשר להכניס יותר אינפורמציה, חצי שעה, ואז המציאו את הקומפקט דיסק. דבר חדש בתחום הפופ שאני רוצה להראות לכם הוא לא דווקא עניין מוזיקלי, אלא המצאה חדשה. הדבר הקטן שכזה שאנחנו רואים פה הוא בעצם תקליט העתיד, העתיד הקרוב מאוד, לשם השוואה תראו גודל של אלבום רגיל, התקליט הזה נקרא קומפקט דיסק, התקליט הקומפקטי, והוא בעצם פועל לפי שיטה שונה לגמרי מהשיטה שאנחנו מכירים היום. שזה בכלל, אתה יכול להכניס אפילו... הסידי. הסידי היום, כן. שגם זה, פעם חשבנו שזהו, זה הסופי ויותר לא יהיה יותר טוב מזה, אז גם זה בא והלך. אפרופו תקליט ישן, אני זוכר בסיינפלד, ב-1993 היה פרק שקריימר וניומן, חברים היו, קנו תקליטים ישנים, לא קנו, רצו למכור לאיזשהו איש שקונה תקליטים ישנים. לא משנה, זה היה... לא ב-63. 93. זה היה נורא מטריק הפרק. אותי זה מאוד מעציב, כי יש לי בבית 10,000 תקליטים.
שאני לא רוצה ולא יכול להיפטר מהם. זאת אומרת, אני אוהב את הדבר הזה. יש אבל נגן פטיפון. ברור, ברור. תשמע, תקליט, מכל האמצעים שהיו להפצת מוזיקה, כי תכף נדבר על עוד דברים שקרו, כמו הקסטה, תקליט יש בו משהו שהוא בעצמו אומנות. זאת אומרת, זה לא רק הצלילים שאתה שומע, אתה מקבל יצירה, אתה מקבל עטיפה. לפעמים יש עטיפות שיש בהן הרבה משמעות, הרבה אמירה, גם בעטיפה עצמה. כן. ויש לך שם את המילים, ויש לך קרדיטים, מי כתב, מי הלחין, זה דברים שלמי שבאמת מתעניין, אני למשל, זה מאוד חשוב לי, אני פותח תקליט ורואה פתאום, שלום חנוך מלהקת תמוז, הנה זה התקליט של להקת תמוז. זו הייתה להקה ישראלית מאוד חשובה בשנות ה-70. בבית, את התקליט. קול. לא, אני לובש חולצה ותקליט, כי פעם היה לי כזאת פינה בזהו זה, שדיברו על חולצה ותקליט. אז אני עכשיו לובש חולצה ותקליט. כן. ואני אומר, הדבר הזה שנקרא, הפורמט שנקרא תקליטים, הוא אפשר להוסיף עוד דברים על הצלילים. למשל, יש זמרת יוצרת נהדרת בשם ג'וני מיטשל. כן. אז היא בעצמה צירת העטיפות. או יש כל מיני תקליטים שאני מתאהב בהם, התאהבתי בהם בגלל העטיפה. פתאום ראיתי משהו שהוא נורא מושך, ואז אתה הולך לשמוע את זה. גם רגע שישי כזה. כן, זה שלך, זה בעצם חבבה, זה לא כמו ה-MP3 שיש ל... עכשיו רק רציתי להכניס לתוך העניין של הטכנולוגיה, המהפכה מבחינת ההפצה של הדברים, המאוד מאוד משמעותית הייתה הקסטה. למה? כי עד שמציאו את הקסטה, זה היה בשנות ה-60. כן. עד שמציאו קסטה, קסטה קטנה כזאת, שאתה יכול להכניס, אז קראו לזה ווקמן, והיית יכול לשמוע... למה זה היה כל כך מהפכני? כי עד אז היית חייב להיות ליד פטיפון, או ליד רדיו, כדי לשמוע מוזיקה. כן. פה פתאום זה נייד, אתה יכול לקחת איתך את המוזיקה שלך לכל מקום, אם אתה עושה צעידה בים, אתה יכול לשמוע עם אוזניות את המוזיקה שלך, אתה נוסע באוטו, אתה יכול לשמוע את המוזיקה שלך, אתה מכניס את זה ל... זה דבר, תחשוב, שהיה פטיפון, לא היה אפשר לשמוע את זה באוטו. זה כזה אפשר. כן, אני פעם עשיתי בצחוק, הבאתי לאיזה תוכנית שלי פטיפון, ושידרתי אותו מהרדיו, אבל זה נשמע נורא. כן. פטיפון מנואלה כזה. זאת אומרת, הניידות של המוזיקה זה מהפכה מטורפת, זה פתאום אנשים יכולים לקחת איתם את המוזיקה לכל מקום, ובעצם הקומפקט דיסק, התקליט קומפקט, מה שקוראים, כן. הוא פיתוח שזה, מבחינת סאונד הוא פיתוח מטורף, שהרבה יותר אפשרויות יש לסאונד, הוא נשמע הרבה יותר טוב, אבל הוא גם מאוד נייד, כי אפשר לקחת אותו איתך. באוטו, למשל. כן, באוטו, היה דיסקמן קראו לזה. זאת אומרת, הניידות של המוזיקה היא מאוד שינתה את כל התעשייה הזאת. היא הגדילה פתאום פי מיליון. זאת אומרת, פתאום המון המון אנשים רוצים לקנות את זה ורוצים להיחשף לזה. והיום? היום יש את ה... את המחשב, את ה... יש את הסטרימינג היום. כן. היום ההפצה העיקרית היא דרך כל מיני אתרים כמו ספוטיפיי ואפל מיוזיק וכל מיני כאלה. בדיוק. שהם, בעצם אין לך את המוזיקה אצלך. אין לך את התקליט אצלך בבית. אני למשל קונה לי אשתי, פעם הייתי קונה לה כל מיני תקליטים להביע את אהבתי, אני לא יכול לקנות לה את זה. אני צריך לשלוח לה MP3. אומנות. כן, זה כאילו, זה נראה... זה הרבה יותר נוח, זה הרבה יותר יעיל. אתה יכול לשמוע את כל המוזיקה שאתה רוצה, ואתה לא צריך לשלם על זה, אתה משלם מנוי, אבל כן. אתה לא... אבל זה הרבה פחות רומנטי, זה הרבה פחות אישי. עכשיו, בעבר אמנים זמרים היו חותמים חוזה עם חברת הפקה. כן. שהם מורים להוציא תקליטים, כן. ולהיות דרכם רק. היום אני מניח שרוב אמנים, זמרים, יש שם חדר הקלטה ביתי, שהם יכולים בעצמם
לערוך סרטי שירים, וידאו, כן. ולהקליט ולהפיק בעצמם, הם לא... תראה, יש, זה נכון שמבחינת טכנית זה היום אפשרי, כי באמת אתה יכול באמצעים הכי פשוטים בבית לעשות את הכל, כולל קליפים ו... ועדיין, בגלל שיש כל כך הרבה, אתה יודע, אני מדבר נגיד מהצד של עורך מוזיקה כן. בגלי צהל. פעם היינו מקבלים, אני יודע, 10 שירים בשבוע. היום אני מקבל 1,000 שירים ביום. כל יום 1,000 שירים. זאת אומרת, יש ההצפה של האינפורמציה כל כך גדולה, שבתשובה לשאלתך, גם כשכל אחד יכול לעשות זה לבד, הרבה מעדיפים להיעזר ב... בגופים שיודעים איך לשווק את זה. אז זה חברות תקליטים. אבל גם יחסי ציבור, אתה יודע, ליחסי הציבור מגיעים אלפי אנשים. אז אם יש, נגיד, חברת תקליטים לשעבר, או חברת מוזיקה היום, או לא משנה איך נקרא לזה, והיא מחליטה שיש אומן צעיר וחדש, שקוראים לו ברוס ספרינגסטין, והיא רוצה להשקיע בו, אז הם דואגים להפצה של זה, הם דואגים לזה ש... איזה... קליפים יעשו לתקליט שלו, הם משקיעים בזה גם כסף, כי הם הולכים להרוויח מזה. כן. כשאתה עושה קליפ לבד בבית, אתה יכול להשקיע, אני לא יודע, סכום X, הם יכולים להשקיע פי אלף יותר הרבה כסף, יש תקציבים. כן. זאת אומרת, גם היום שהעולם מאוד נפתח, מבחינת האפשרויות לכל מוזיקאי או לכל מי שרוצה, הוא לא יכול להיות מוזיקאי, הוא יכול סתם להיות מישהו שבא לו להוציא משהו. כן. הכל אפשרי. אבל עדיין יש יתרון למי שעובד עם... יתרון מסחרי, יתרון מבחינת ההפצה למי שעובד עם חברות שעושות את זה. והחיסרון של זה, שהן גם דורשות את ה... את המלוג שלהם. כן, את הנתח שלהם. ובעבר היה חנויות תקליטים. כן. אפילו ספריות שאתה יכול להחליף. נכון. תקליטים וסידים. היום... יש, אני לא מורא בזה. יש, אבל... יש הרבה פחות כמובן. ומה שקרה במקביל לכל מה שדיברנו עליו, על ההתפתחות הזאת, שפתאום יש איזה פרץ של נוסטלגיה. פתאום התחילו להדפיס מחדש תקליטים. זאת אומרת, פתאום נוצר שוב שוק של תקליטים. הוא לא מדובר על מיליונים ולא על כמויות שהיו פעם ב-CD או בתקליטים, אבל כן, זה עכשיו פריט אספנים והרבה דברים שפעם, אני למשל זוכר שהייתי הולך לאוזן השלישית ורואה שם, אוזן שלישית זה חנות של תקליטים. כן, הייתי רואה שם כל מיני תקליטים שעולים 10 שקל, כאילו דברים שכבר לא הצליחו להיפטר מהם. כן. אז היו נותנים אותם, ופתאום עכשיו זה מופיע על הקיר, 150 שקל, פריט הספנים, זאת אומרת, אותו תקליט. כן. איזה עטיפה של תקליט כוללת בננה? אנדי וורהול עיצב עטיפה ללהקה שקוראים לה Velvet Underground, שעל העטיפה רואים בננה. זה דוגמה לשילוב בין אומנות, אנדי וורהול, אומן הפופ הנודע. עכשיו היה, אפרופו בננה, אומנות, עלו לאינסטגרם תמונה של ביצה, שמעת על זה? לא. ביצה... רגילה. אוקיי. אמרו כמה יהיה לייקים. היה תחרות עכשיו בין מסי, ששוכב עם הגביע העולמי, ראית בטח את התמונה. ברור. כמה לייקים יהיו יותר, הרבה לכל המור, 50, 90 מיליון לייקים, גם לביצה. אמרו, בוא נראה כמה לייקים... העולם השתגע, ו... בוא נראה כמה לייקים לתמונה של הביצה אפשר להשיג, יהיו למיליון... 50 מיליון, 60 מיליון. ומה קרה לביצה? התפוצצה. כן. אז דיברנו על החנויות תקליטים שהולכות ונעלם. כן, שזה לא כל כך נפוץ. זה לא נפוץ, אבל זה משמר איזשהו רגש שלי זה אומר, הרבה פעמים יש מחזוריות, זאת אומרת, כרגע קברנו את הקומפקט דיסקים, את ה-CD, אומרים, זה כבר לא קיים, לא מייצרים כמעט. כן. אבל מי יודע, אולי זה שיש לי כמה קירות בבית, עמוסים בכאלה, יום אחד זה כן יחזור. הוא נוסטלגי.
כן, אני גם אוהב את זה, אמרתי חשוב, בגלל, בגלל זה שזה זה פחות נוח, אתה צריך לקום ולהכניס את זה למכשיר וכל זה, אבל התוספת שאתה מקבל היא בעיניי מאוד מאוד חשובה. זה כמו שדיברתי עם זיו קורן, ראיינתי אותו, שהוא אומר שיש אנשים היום כאלו שעדיין מתאמים בפילמים. כן. זה נוסטלגיה. אבל זה לא רק נוסטלגיה, זה לא רק נוסטלגיה, זה... אני במקרה, אני גם מכיר אותו, צלם נהדר, גם איש מקסים. הגישה הזאת שאומרת שבעצם בימינו, כל אחד יכול להיות צלם. כן. יש לך בטלפון מצלמה שהיא באיכות פי עשר יותר ממה שהיה המצלמות המקצועיות של לפני 10 שנים. כן. עדיין זה אומר, מישהו שמתעסק בזה וחושב בזה, וזו האומנות שלו, הרבה פעמים מוציא דברים שהופכים את זה, הרי גם כל אחד יכול לצייר, וכל אחד יכול לנגן, וכל אחד יכול כל דבר. איך מפרידים בין סתם משהו, בין הביצה הזאת, ובין אומנות? זה שאלה פילוסופית. כל דבר להפוך להיות אומן, אין דבר, כל דבר. אני חושב שהטכנולוגיה היא דבר שהוא נהדר ומאוד מקדם בכל תחום את האנושות, אבל חשוב גם להיצמד או לשמור או לשמר חלק מהערכים הישנים. זאת אומרת, אי אפשר שהכל יהפוך להיות רק בהיבט הטכנולוגי. למשל, אני אביא לך דוגמה, אם אנחנו מדברים על מוזיקה, יש היום, בגלל משהו שאתה הזכרת קודם, שכל אחד יכול לעשות בבית את זה. יש למשל בעולם הפופ, בעולם של המוזיקה הפופולרית, המון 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 שירים שמופקים נהדר, כי זה מאוד קל, שנשמעים פנטסטי, והם נשמעים המון מהם נורא נורא דומים. אתה יכול לשמוע לפעמים שעתיים בגלגלץ, ואתה לא יודע שבכלל התחלף השיר, זה אותו שיר. וזה הניצחון של הטכנולוגיה, שהכל אפשרי והכל, ולכל יש לייקים ולכל יש רייטינג. אבל אני אומר, דווקא הדברים הטיפה יותר מעניינים, אלה שמנסים לעשות מוזיקה קצת אחרת, אלה שמנסים להכניס טיפה יותר עומק לשירים, אי אפשר לוותר עליהם, אי אפשר לוותר על זה שבמוזיקה יש גם משהו נוסף. לא הכל זה כיף וריקודים ומשהו שטחי. אני מאוד מנסה במעט תוכניות שיש לי, לתת במה גם לאנשים האלה, לאנשים שעושים משהו שונה, משהו טיפה יותר עמוק. וזה מלחמה קשה, כי כל התעשייה עובדת על רייטינג, זאת אומרת, כל התחנות הרדיו, כל ה... הדבר היחיד ששואלים, כמה הלייקים היו לו. לא האם זה טוב או לא, או אם זה מעניין או לא, אם זה שונה. ופעם זה היה שונה. בשנות ה-60, 70, 80, 90, היו הרבה אנשים שניסו לעשות דברים מיוחדים וגם הצליחו. זאת אומרת, הם גם היו פורצי דרך מבחינה מוזיקלית, מבחינה אומנותית, וגם היה להם משהו מעניין להגיד, וגם הם זכו להצלחה. היום הכל נעשה חומרני ולייקי. כן, ברור. הם בפירוש עושים משהו למען הביזנס. כן, היום. כן, נכון. אבל חשוב גם משהו לנפש. נכון, זה לא שאני פוסל את מה שעושים, זה על הכיפאק. זה ברור. אבל יש, תשימו לב גם לכל השוליים, לכל אלה שעושים דברים נהדרים, והם לא רוצים להיות חלק, הם לא רוצים להיות עומר אדם, אני לא אומר שעומר אדם טוב או רע. אבל יש כאלה שלא רוצים, הם רוצים לעשות משהו אחר. משהו שהוא לא רקיד ולא כיפי ולא... אני חושב שלמשל אחד, כמו... עשיתי רעש? זה הלב שלי שדופק. אחד שרוצה לעשות משהו ואומר לעצמו, פחות חשוב לי שיקנו את השיר הזה 100 מיליון אנשים בספוטיפיי או ביוטיוב או לא משנה. אני רוצה לעשות את שלי, אני מעריך אנשים כאלה ואני מנסה כמה שיותר דווקא לתת... לתת להם במה. כן. עכשיו, מה דעתך זה הפיוטשר? מה דעתך העתיד יהיה? או קשה לומר? זה ברור שקשה לומר, והנבואה ניתנה לשוטים וכו' וכו'.
אני שמעתי ברדיו של הקאט אבא. אבא, עשו קאמבק בלי שם קיימים. כן, בדיוק. שהופעות הולוגרמיות, מה זה? כן, כן, בונים לה, יש להקה. כן. ומופיעה גם אליס פרסלי שמת כבר משנת 77, עדיין ממשיך להופיע בהצלחה, ומייקל ג'קסון. ופרינס. זה כיוון אחד, והכיוון הזה, בעיניי, זה דווקא נוסטלגיה, זה בסדר שאנשים רוצים לראות את אלוויס והם יכולים לראות אותו. כן. שאתה מה העתיד, מה שמדאיג אותי קצת בעתיד, זה העניין של הבינה המלאכותית, שבעזרתה אתה יכול גם לרמות. פתאום יצא שיר שאלוויס פרסלי שר את השיר הללויה של ליאונרד כהן. I've heard there was a secret show that David played and it pleased the Lord. יצא, והתקשר אליי שדרן ידוע, אלכס אנסקי, שאל אותי, מתי הוא הקליט את זה? עכשיו, אלוויס פרסלי מת בערך 8 שנים לפני שהשיר הזה נוצר. וואלה. אבל בימינו אתה יכול בעזרת טכנולוגיה, אתה יכול לזייף הכל, אתה יכול, זה ישמע כאילו אלוויס שר את זה. זה ישמע כאילו ראש הממשלה מודה בשיחת טלפון שהוא רצח את ארלוזרוב. זאת אומרת, אתה יכול מה שאתה רוצה לעשות. אז העתיד מבחינת הפייק, מבחינת זה שאפשר כל דבר לעוות טכנולוגית, הוא מאוד מפחיד אותי. אבל מצד שני, העובדה שלמשל התקליטים חזרו, והעובדה שיש אנשים שגם זה מעניין אותם, והעובדה שאני מסתכל שוב על ההיסטוריה, תמיד יש מין מעגלים כאלה. כן. אני מקווה שהעתיד יהיה מקום גם לדברים אחרים, גם לדברים שונים מבחינת רוחם. אני לא אומר דברים מיושנים, זה לא שאני רוצה לשמוע שוב את הביטלס עכשיו. כן. אבל אני רוצה לראות איזה עוד דברים קורים. לפי דעתי, העתיד טכנולוגית, אם אתה שואל אותי על זה, ואני עוד לא סגור על ההמצאה הזאת, אבל יש לי רעיון, שאתה לא תצטרך בכלל לקנות מוזיקה. שזאת אומרת? אתה לא בתקליט ולא בקומפקט דיסק ולא בקסטה ולא בסטרימינג. אתה תגיד, אני רוצה לשמוע את השיר Yesterday של הביטלס, אתה לוחץ על איזה משהו וזה משדר לך ישר למוח. אתה לא צריך כלום, למה לך לבזבז זמן להתחיל למצוא את זה? אתה כל דבר, אתה מקבל איש... אפילו אתה לא שומע את השיר, אתה כבר רק מקבל את ההרגשה הטובה שזה עושה. נראה לי שזה העתיד. כן, עם אלון מאסק, אלון מאסק שעשה עכשיו שביב שמכניסים למוח כדי, לא זוכר מה. כן, אבל... לעורר משהו. כן, זה מפחיד. כן, אתה יודע, שוב, הנה, כל דבר, נגיד בתחום הרפואי, כן. פתאום אנשים שלא רואים, פתאום הם יכולים לראות. זאת אומרת, יש בזה גם דברים נפלאים. ברור. אבל זה... הצד המפחיד זה הצד של הניצול הדבר הזה לדברים פחות כיפיים. מנימה אופטימית זאת, תודה על הרעיון. בכיף. שמחתי לראיין אותך. תודה. בנימה אישית, תלכו למטה ביוטיוב, לחצו מנוי כדי לעזור לי. להשאיר בחיים את ערוץ היוטיוב שלי. תודה ונתראה ברעיון הבא.